מקבל רעיון לסרט. כוכב, בו הכלבים הם השולטים, ובני אדם הם חיות מחמד. מה, כמו כוכב הקופים? עם קופים זה לא אמין. נו, עזוב אותך חומי. בוא תעזור לי לבחור סרט לערב מועדון הסרט של סוסלת. מה עם זה? כלבי השמורת. אתה יודע שאין שם כלבים. אז זה? חתולה על גג פח לוהט. אין שם חתולים. אז תבחר מה שאתה רוצה, עזוב אותי באמא שלך. 101 כלבים דלמטים? מושלם! תביא לי יד! רק לילדי יס, שבת סוצלת, עונה חדשה, עכשיו בערוץ זום, ב-YES VOD.